רבותיי היקרים, אני רוצה לספר לכם, קודם כל בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכל הצדיקים שפה. אתמול נסעתי לירושלים, ראיתי מחזה שלא ראיתי מעולם. מה המחזה? תשמעו אותו. היה איזה רכב של אישה, כנראה על האוטו, רכב על הילוכים. והיא ברמזור מסכנה, היה עלייה תלולה, ככה, מאוד מאוד... היא באה להכניס כנראה ראשון, היא ירדה לנוטרל, לא יודע מה היה. והיא דרדרה 5-3-4 מטר אחורה, ובום, מהאוטו שמאחוריה. אני הייתי האוטו, הרכב שאחריה, הבחור הזה שנפגע. ראיתי יוצא משם הר אדם. הייתי בטוח ש... השם ישמור מה הולך לקרות, מה ירדתי, אמרתי, חסכי יקרה משהו, אני ארגיע אותו, אפילו אני אעזור בהם, אני אגיד לו, אני אעזור לך, אל תדאג. רבותיי, הבחור הענק הזה יצא החוצה, ודיבר עם האישה בנעימות, אמר אישה, היא ראתה רואה שהיא בוכה, אמרתי, תשמעי צדיקה, הכל בסדר, השתמש במילים של איזה אדמו"ר, בלי כיפה, בלי ציצית, בלי כלום. חוצה כזאת צמודה, ענק, נראה מסוכן. אמר לה, תשמעי צדיקה, הכל מת השם, אין דבר, מה שקרה קרה, אין דבר, את יודעת מה, יש ביטוח. ואם את יודעת מה גם קשה לך עם הביטוח, אני מוכן לוותר לך. אבל רק את תפקי, הכל בסדר, תירגעי, הכל טוב. היא הייתה גם בהיריון, אמר לה, תירגעי, הכל בסדר. אני מוכר לך מחילה גמורה, אני לא צריך את הכסף. אני אסתדר, אל תדאגי. רבותיי, אני הייתי בפלא עצום. איזה רוח, איזה עדינות, איזה עונג. איזה עם ישראל קדוש, אמרתי לעצמי. הלכתי לעמוד, תגיד לי, צדיק, מחילה שאני מתערב. מאיפה בא לך כל הזה, הכל מהשם? אומר, הייתי תלמיד ישיבה. לפני 10 שנים עזבתי את הכל, אבל בעזרת השם אני מאמין שאני אחזור. אמרתי לו, תגיד לי, איך הגיע לך המילה כל כך מהר, הכל מעט אומר, אני הורגלתי כל הזמן לדבר עם הקדוש ברוך הוא בזמנו, הייתי מדבר איתו המון, לפני עוד שיצאתי ככה החוצה. בסוף נפלתי. רבותיי יקרים, איזה עדינות, איזה רוח, איזה יופי של דיבורים, כמו אדמו"ר רבותיי. ממש דיבר כמו אדמו"ר. רבותיי יקרים, הבחור הזה בעצם הבין שאין שום מציאות בלעדי קודשא בריך הוא. ואנחנו צריכים להכניס לתודעה שלנו שאין מציאות. שום מציאות, רק הקדוש ברוך הוא. והכל לכל זה אלוקות גמור. כל מה שמכניסים בעצמנו את הידיעה הזאת, ואנחנו יכולים להמשיך על עצמנו ערבות, נעימות, ידידות ואור אין סוף ממש לתוכנו. כאמונה הקדושה רבותיי, זה עיקר הערבות והחיות של האדם. אם אדם זוכה להמשיך על עצמו, להמשיך את עצמו אל האמונה, הוא זוכה לכל לשמחה, לחיים טובים, לשפע, לברכה. רבנו זיכרונו לברכה גילה לנו שעיקר זה האמונה הקדושה. ודווקא על ידה, על ידי האמונה הקדושה יכולים לזכות להגיע אל כל המדרגות שבעולם. רק אם יחזק את עצמו באמונה פשוטה. כל יום יכניס בדעתו את אמיתת מציאותו. כל יום יגיד ריבונו של עולם, אני יודע שזה אתה. אין עוד מלבדו, יצא מהבית ישר גיד אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, רק אתה השם. כל הזמן ידבר עם השם, כל הזמן יהיה מחובר. רק אז מתחיל להתחדד המוח שלו והדעת שלו, ויזכה להשיג השגות גבוהות בעבודת השם. לכן מי שמכניס עצמו יותר באמונה הקדושה, הוא יכול לזכור לכל הגילויים. לגילויים יותר גדולים, יותר גבוהים. לכן רבותיי המתוקים, כדאי להתמיד כל יום ללמוד ספר מוסר על אמונה,
אם זה אסלונים, אם זה אם זה רבנו המסילת ישרים, עוד ספרים שיש, עוד הרבה ספרים של אמונה, ולהכניס בעצמנו כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן להחדיר אמונה, אמונה. דבר עם השם. כל הזמן תשמח עם השם. הלכת כמה צעדים, תגיד תודה קדוש ברוך הוא, הגעתי לעבודה ברוך השם. ריבון שעולם, התנעתי את האוטו, ברוך השם, זה לא כפשוטו. ריבון שעולם, קמתי הבוקר, תודה רבה. כמה שאתה יותר מודה לקדוש ברוך הוא, כמה שאתה נותן תודות, יותר מדבר איתו, ריבון של עולם תעזור לי, אני נכנס עכשיו לעבודה, לא יודע מה יהיה היום, שאני לא אריב עם אף אחד. כל הזמן תהיה מחובר איתו. לדעת שאין שום מציאות בלידי הקדוש ברוך הוא, והכל זה אלוקות גמור. ולדבר איתו כל הזמן, כל הזמן, כמו שמדברים עם איש עם רעהו, רבותיי. לפרש כל השיחות שלך. מה שעובר עליך בפרטי פרטיות, הכל, הכל. צריך להבין, רבותיי היקרים, לא להניח את עצמכם לטעות, שלא יטע אתכם העולם הזה, שלא יצחק עליכם העולם הזה, כי העולם הזה צוחק עלינו. כאילו יש איזו עבודה או איזו מדרגה או איזו השגה יותר גבוהה מהאמונה הקדושה. העיקר זה האמונה הקדושה, רבותיי, תדעו לכם. למה אתה כמה שורות בגמרא, אתה תודה לקדוש ברוך הוא, ריבון של עולם, תודה רבה. גם אדם למדן, אני אומר לכם, אדם שרוצה להגיע בלמדנותו, לשיא הענווה, כל כמה דקות יעצור, יגיד ריבון של עולם, תודה רבה לך על הדף גמרא, על הדף משנה. תודה לך שהבנתי את סוגיית האחרונים, את הראשונים. או אדם שהוא קצת יותר פשוט, תודה לך ריבונו של עולם, שצלחתי לרחות, אישה למשל, תודה לך ריבונו של עולם שעברתי את הרב, את הערב הזה לשלום עם בעלי. תודה רבה שהצלחתי היום להגיע לעבודה ולהשיג השגה מסוימת. תודה רבה לך ריבונו שצלחתי לקרוא את התהילים, להוזיז את השפתיים היום. הלכתי לבקר, רצו שאני אבקר איזה אישה חולה לו עלינו. גיל 23, קיבלה גרורות וכו'. רבותיי, לא יכולה להזיז את הפה, לא יכולה להזיז את הידיים, שותקת. היא יכולה רק לקרוץ עם העיניים. זהו. תראו מה זה, רבותיי. כמה תודות צריך להגיד, כמה תודות. לא יכולה להזיז את הפה, רבותיי. יש שיתוק חלקי מהגרורות וכו'. איזה תיקונים. אחרי זה עברתי, לקחו אותי לראות חולה במחלקה, כבר אמרו, אני שמה. ראיתי איזה דברים איומים, איך הילדים, אחד, הלכתי מחלקת ילדים אחרי זה להקרנות, כולם עם קרחות, כולם, רבותיי, איזה מראות, איזה מראות. כמה צריך לקרודות, ריבון של עולם, תודה, תודה לך שאנחנו בריאים, תודה שהילדים בריאים. רבותיי יקרים, הרבה תודות, הרבה תודות להשם. כשאתה מצליח לחוץ על הגז, תגיד תודה. למה אתמול ראיתי אחד משותק ברגליים. לא יכול לחוץ על גז, אין לו גז יותר. אין לחוץ על גז. לא ברקס, לא גז. תגיד תודה. תגידו תודות כל הזמן, רבותיי. רבותיי, אני מאחל לכולם פה. אהובה הצדיקים, אלו בקבוצות ולכל עם ישראל. שיזכה להגיד תודות. ונזכה לבעזרת השם שהאמונה תחדור לתוכנו, שזה הגן עדן שלנו. נזכה להשעות שכולם פה וכל עם ישראל, כולם יהיו בעלי דעת וקדושה, ושנוכל לאהוב אחד את השני, שלא יהיה שום מפלגות, שום קבוצות, רק עם ישראל מאוחד בקדושה ובטהרה. יהי רצון שנזכה למשיח צדקנו, אמן כן יהי רצון.